Hop. Tu couperas les rotes au trait. כל המצטרפים האחרונים, לעשות לעצמכם מיוט בבקשה. כל מי שנכנס מיד מכניס את עצמו למיוט, כי המערכת יודעת לעשות מיוט עול רק לאלה שהצטרפו כבר בעבר. למי שמצטרף עתידי צריך לעשות לעצמו מיוט עול, אחרת הוא מקפיץ את התמונה שלו לפול פריים לכולם. להרגיש את שקיעת התשיעי, שקיעת התשיעי מלמעלה למטה דרך הגוף. שאיפה. הרפיה. שאיפה, ושאיפה, הרפיה ושקיעה. קטן יותר, שאיפה, ושאיפה, שקיעה, שעה, הרפיה, שעה, יותר קטן. אז אנחנו מתחילים עם התנועות האלה כמו מחיאות כפיים, אבל הידיים כאן, הידיים גם במיוט, כן, הידיים 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 60 פעם. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 30. מזרימים דם לידיים. התחיל הסתיו, תחילתו של חורף, המפרקים בידיים חשים את שינויי מזג האוויר, את חילוף העונה. אנחנו רוצים להזרים יותר דם ויותר חמצן למפרקים העדינים בכפות הידיים, ולכן 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. אתם רואים את האצבעות? 1, 2. עכשיו, כשאני מפריד בין האצבעות, אני מקבץ אותם קצת כדי למשוך. אלי אומר לי משהו? עוד 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 אחרונים. עם משיכה, אני מקבץ את האצבעות אחת על השנייה ומושך, מקבץ, מושך, מקבץ. אני ממשיך פה עם ספוטלייט וידאו כדי שלא תהיה לכם בעיה לראות אותי. כן, אוקיי, הכל בסדר, אני שומע ניתוקים וחיבורים של מי מכם, אבל רואים ושומעים, נכון? אני כפוא. אוקיי. טוב שאמרתם לי. נשנה משהו. נשנה את הקליטה לאנדרואיד אחר, לווי-פיי. הדסון, התחבר.
ממשיכים. אתם רואים אותי כעת? רואים תנועה? יש תנועה? אוקיי. היי, רואים אותי כעת עם תנועה? התנועה הזאת 100 פעם. 100 פעמים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אתם רואים אותי במסך מלא? 30, 40, 50, 60. התנועה הבאה, הטייגר מאוס, אחד בתוך השני, כאן. רואים את התנועת ידיים? באופן הזה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. תנועה הבאה, גב יד אל גב יד. ולהפוך יד, אם זאת הייתה היד העליונה, כעת היא תהיה תחתונה, ו-30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. לשפשף יד ביד. כשהידיים תהיינה חמות, נשים אותם על העיניים. אני מוציא את המשקפיים, מוריד את המשקפיים, מכין את העיניים שלי, מעמעם אותם. מחמם עוד יותר מהר. ומניח ידיים על העיניים ועל הפנים. ידיים כבדות, מצח קדימה, ידיים צפות אל פני המים, וכמו גלים שמגיעים אל החוף, מגיעים אל החול, וחוזרים חזרה אל הים. גלים מגיעים אל החול מהאוקיינוס וחזרה אל הים. משלבים נשימה, פה אני שואף, פה אני נושף. תרגישו את הזרמים בידיים. אני רוצה לנשוף דרך שערי האנרגיה ולפתוח אותם כשאני נושף. שאיפה, גלים מגיעים אל החוף. לשבת. גלים חוזרים אל הים. מתמזגים בים. גל נוסע אל החוף. גל נוסע, מעניין, איך הוא נוסע? גל אל החוף, שאיפה. חוזר אל הים, הוא מתמזג, נשיפה, הידיים נפתחות. צ'י חוזר אל הגוף עם הגל. צ'י מתמזג עם הים. צ'י חוזר אל הגוף. צ'י מתמזג עם הים. צ'י.
עכשיו, הניסוי שאנחנו עושים היום הוא שאת אותה תנועה בדיוק שעשינו עכשיו נעשה לקראת סוף האימון ונשאל את עצמנו האם התנועה חשה שונה בסוף האימון מתחילת האימון. בכל זאת המרידיאנים הולכים להיפתח. אז בואו נעשה את זה עוד פעם כדי לרשום במוח איך זה מרגיש בתחילת אימון. גלים פנימה אל הים, אני שוקע אל הקווה. זה לא רק אל הכתפיים, אלא האנרגיה נכנסת, שוקעת אל הקווה. ואז יוצאת מהאדמה, כפות הרגליים דוחפות את הקרקע, האנרגיה מוזרמת החוצה אל הידיים ואל הים חזרה. אז, שאיפה, פאוזה, נשיפה. שאיפה, פאוזה, נשיפה. שאיפה, נשיפה. יופי. תרשמו לכם את זה בזיכרון ונחזור לזה בסוף האימון. תפיחה בטן גב, כשהבטן היא טרמפולינה, היא מקפיצה את היד. גם הגב הוא טרמפולינה. הבטן והגב, הגוף הוא טרמפולינה. שא, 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 שא. לשחרר את האגן. אגן משוחרר, מבט אל אצבע אמצעית, עין למטרה, עין למטרה, אצבע למטרה, קשר בין עין ליד, עצב לשריר, נהפוך צד, רגל שנייה קדימה. בוק את השמיים. יד עמוק במים. מערבולת שאיפה. הרפיה. שאיפה. הרפיה. שאיפה. Letting go. Inhale. Exhale. Let go. שתי ידיים. שתי ידיים. מערבולות. וידיים אוספות, וידיים מפצלות. וידיים אוספות, וידיים מפצלות. רגל ציר להסתובב, שאיפה, פיצול. הזרמה, הרפיה, שאיפה, איסוף צ'י, הזרמה, הרפיה, gathering צ'י, exhale,
לשחרר. הפיה. יד על יד, קרוס, לפתוח. רגל ריקה ממשקל, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, צד שני. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. רגל ריקה ממשקל, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. צד שני, שתיים, ארבע, שש, רגליים ביחד. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, צד שני, אחת, ושתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, מפרקי ירך, כפות רגליים ברוחב הכתפיים, סיבובים גדולים. להמשיך, נעשה כאן פעולה.